מלחמת חרבות ברזל גבתה מחיר כבד של 620 חיילים. משפחות רבות הצטרפו למעגל השכול וסיפורי הגבורה נשמעים מדי יום. מנסה להתרגל. אני לא רוצה להכחיש את זה כדי לא להתמודד עם זה אחר כך. לי מאוד היה קשה, כאילו גם בטירונות, עכשיו אני בקורס, לבוא ולהגיד, אפילו לסגל, תקשיבו, אני אחות שכולה. אי אפשר להתחמק מזה, בעיניי. אני אח שכול. שלושה אחים שכולים שאיבדו את היקר להם מכל, ומתוך המקום הכואב ביותר, החליטו להמשיך את דרכם. אהבה שלי בעצם לידו זה כאילו לא רק בתור אח, זה גם מה שהוא ייצג בסופו של דבר, לבוא ולהצליח במה שאתה עושה, לבוא ולהיות עם מטרה מול העיניים, ואני חושבת שהרוח הזאת זה מה שמייצגת את גבעתי, ולכן אני רציתי מלכתחילה ללכת לשם. הכל בסדר, ככה פרופורציות, היא בראש, וואלה אני שמח עלייך, אני יודע שיש לך את היכולות. אתה אלופה ותותחית. זו הקלטה שאני לא יכולה לספור את כמות הפעמים ששמעתי אותה, באמת, כאילו, גם לפני שהוא נהרג. פשוט היה נותן לי תמיד כוחות. סגן משנה ספיר פורטוגל, קצינת משאבי אנוש, אחותו של סרן אדיר פורטוגל, זיכרונו לברכה, שנהרג בנובמבר בג'באליה מפגיעת צלף, יצא לקצונה בעקבות אחיה, שנתן לה את הכוח והמוטיבציה. הוא יצא ב-25 באוקטובר, שלושה שבועות לפני, בדיוק ראיתי אותו. הוביל לי שם את הסיכת ממם שלו, שהוא הבטיח לי. הייתי בשיחת טלפון עם אמא שלי, שמעתי שהיא בדרך הביתה, והבנתי שאדיר בבית, ואז אמרתי לה, יש, איזה כיף שאני לא סוגרת שבת ואני אראה אותו מחר. הצלחתי להשיג אישור לצאת לראות אותו אם הוא יצליח לעבור אצלי, אבל הוא כתב לי שהוא לא יכול, שהם ממהרים, שהם צריכים לחזור, ושהוא מבטיח שאני אפגש, שעוד מעט יש רענון. ואז הוא נהרג ב-19. זה משמעותי מאוד, כי כל פעם שמגיעים לבית או למשפחה ושואלים על המפגש האחרון, אז מספרים על זה ואני לא הייתי חלק. סמל יותם גולן, צלם בדובר צהל, איבד את אחיו התאום, סמל ראשון יונתן גולן, זיכרונו לברכה, בהתקלות מחבלים במוצב נחל עוז ב-7 באוקטובר. יותם נאלץ לשנות את התוכניות ולוותר על שירות קרבי. רשמתי לו בשבע, תשמור על עצמך, רק תגיד שאתה בסדר, ואז אני אוהב אותך, תשמור על עצמך ועל המדינה אחי, נתראה אחרי מלחמה, וב-4 אחרי צהריים רשמתי לו, תרשום לי משהו בבקשה. אני אוהב אותך ומתגעגע אליך, וזה בגדול הדבר האחרון שכתבתי לו. המחשבה על זה שאני לא אחזור לצד הלוחם, אותי, שברה אותי מאוד, אבל יש לי משפחה ש... שאני רוצה גם לשים שנייה את הרגשות שלהם יחד איתי. והייתה לי שיחה קשה עם המשפחה לגבי המשך התפקיד, במיוחד עכשיו כשיש מלחמה, והחיילים שלי יוצאים לקרב, זה לא רחוק ממני, החיילים שלי, החיילים אישיים שלי יוצאים לקרב. מהצד השני, יש פה משפחה שכואבת. אני מרגיש הרבה מהשביל העשירי שאני צריך לשמור על עצמי יותר ממה שהיה לפני. גם כי אנחנו אחים תאומים ויש איזשהו ערך לזה שיש תאום שהוא עוד בחיים. והתחושה שלי כשיש דמות שנראית דומה כל כך שמתהלכת בבית וצוחקת ומחייכת ונמצאת, אז בתחושה שלי זה עוזר טיפה. רב תורה יערה עובדיה, מדריכת חיר בביסלח, איבדה את אחיה, סמל עידו עובדיה, זיכרונו לברכה, באסון הנמר באוקטובר. זמן קצר לאחר מותו, התגייסה יערה והחליטה להמשיך את דרכו. לא משנה כמה קשה לי, פיזי, ומדריכות חיר זה פיזי. אז תמיד אני אומרת לי, כאילו, עידו עבר יותר, אז את יכולה. זה משהו גם שהולך איתי כל הזמן. כי הוא עדיין החוזק שלי, אני לא מבטרת על זה. הדבר היחיד שהוא שכח זה את השעון, שאני שמה אותו כאילו עכשיו תמיד עליי. השעון שלו, מבחינתי, אנחנו מחכים לו. כאילו, אם זה ייקח שנה, אם זה ייקח 20 שנה, או לא משנה כמה, עדיין אנחנו מחכים. וגם בארוחות שישי, שמים צלחת חמישית לו. מחכים כאילו ש... הוא ידפוק בדלת ויגיד עבדתי עליכם. מצב מורכב שבו בכל בוקר מחדש כשהם לובשים מדים, הם חושבים על אחיהם, החייל שנהרג. פתאום לשים מדים חזרה ולנסוע לישון מחוץ לבית.
היה סופר מורכב, גם לי אישית וגם להורים שלי ולאחים שלי. כל אחד מתמודד עם השכול אחרת, ובכל זאת ישנה תחושת הזדהות גדולה. כשאני עם בן אדם שהוא כמוני בנושא הזה, אז כאילו זה כזה, כאילו באותה סירה פשוט. אותה סירה, אותה סירה. כאב שרק הם יכולים להבין, ואפילו רגעים דומים שחוו בהם הרגישו את האסון קרב. ביום שקרה, שנהרג אח שלנו, אנחנו מתארים את אותם תסמינים בגדול. נהרג ביום שבת ב-10 בבוקר, ב-10 וחצי. וכאילו כבר בשבת בערב התחלתי כזה כאבי ראש ובחילות, והרגשתי שמשהו לא תקין. היה לנו הרבה פעמים בחיים שהרגשנו שמשהו קורה. עכשיו זה היה קיצוני ממש, כאילו... 9:10, אני רואה שחור, אני מרגיש שאני צריך לשבת, יש לי להקיע, אני מרגיש נורא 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 והיום. 9:12, אני כבר לא דואג. לא דאגתי יותר. הייתי עצוב, לא דאגתי יותר. בדיעבד אנחנו יודעים להגיד שהוא נורא ב-9:11 בבוקר. ספיר, יותם ויערה מתמודדים יום יום עם הגעגוע. למרות האובדן, הם בוחרים לשאוב כוחות מהאחים האהובים שאיבדו ולהמשיך בשירות הצבאי על הצד הטוב ביותר. פעמיים נשבעתי לשרת את המדינה ולעשות מה שידרש כדי להבטיח את הביטחון שלה. התכוונתי פעמיים לכל מילה. עשיתי, נגיד, מבחן ברור, אז שמתי את החולצה שלו בריצה. רצה בשבילו. עושה 130 שכיבות צמיחה בשבילו. למרות שקשה לי. המסגרת הצבאית יכולה להיות קשוחה, אבל זה באמת שהכל עובר, וזה דברים שספגתי ממנו. אני לא רוצה, כאילו, אני לא רוצה להגיד את זה, אבל החיים ממשיכים, וזה ממשיך ביחד איתו איתי, זה לא ממשיך בלעדיו, וזה לא לצידו, זה איתו. אנחנו עשינו מדבקות שלו, עם המשפט...